החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו ביום ההיסטורי הזה. אנחנו מעבירים את המשדר המיוחד עד הטקס המיוחד בוושינגטון. נראה שם את הסכמי השלום, את לחיצות הידיים. באמת, יום היסטורי, יום מרגש. אנחנו כאן עם הפרשנים במשדר מיוחד. נביא לכם את הדיווחים הכי חשובים על היום הזה, וגם אסתר שטייניץ תכף יתארח כאן באולפן, נשוחח גם איתו. שלום להלל ביטון רוזן, מה נשמע? צהריים טובים, ירה. בואו נדבר קצת על קורונה בכל זאת. כן, אז באמת, בסופו של דבר, עם כל היום החגיגי, אנחנו שוכחים שיש מגפה שמתפשטת, שיא חדש שלילי נשבר. לא שוכחים. שיא חדש שלילי נשבר היום, 5,000 אנשים התגלו כחיובים לנגיף הקורונה, מתוך 46,000 בדיקות, שזה בעצם אומר על מעל 10% של נדבקים בצורה חיובית שהתגלו לבדיקה. דיווח שאני יכול לתת... מתוך הנבדקים, 10%... יותר מעשרה. אנחנו היינו, אתה זוכר שדיברנו, אם אנחנו עוברים את ה6-7%, אנחנו בבעיה, עברנו עכשיו את ה10%. אז אנחנו על 10.8, זה אפילו מתקרב כבר ל-11%, אתמול היה 9.4, יום לפני כן 9.1, 9.3, הממוצע כבר לצערנו מעל ה9%, כבר תקופה יחסית ארוכה מאז תחילת ספטמבר, ומאז תחילת ספטמבר זה כבר מעביר אותי לנקודה הבאה, שכפי שחששנו ככל הנראה החזרה ללימודים גם במגזר החרדי מאמצע אוגוסט וגם במגזר הכללי מהראשון לספטמבר, ככל הנראה הביאה עוד גל התפרצות קורונה שעדיין אנחנו לא חווים אותו, מה שמוביל את גם זו פשוט לדפוק על השולחן ולדרוש שמערכת החינוך תסתגר כבר ממחר ולא ביום שישי כפי שהממשלה אישרה. גורם בכיר בסביבתו של ראש הממשלה מאשר לנו את הדברים, שראש הממשלה מתייעץ, שוקל את הדברים, וייתכן מאוד, אני נזהר ואומר, ייתכן מאוד שכבר ממחר מערכת החינוך תסתגר, למרות שהודיעו להורים שזה יהיה מיום שישי בבוקר. אז אנחנו גם אומרים לצופים, תמשיכו לעקוב, זה עוד לא החלטה שניתנה. אבל זה בהחלט כיוון שמסתמן. אבל זה בדיון. זה בהחלט כיוון שמסתמן. תגיד, יש הבנה, אני מנסה להבין אם יש סיבה מיוחדת לקפיצה הזו, במספר המאומתים, אולי עשו בדיקות, אתה יודע, ספציפיות במקום מסוים, או שזה לגמרי שגרתי. כן, אז באמת בעבר נטו לחשוב, אוקיי, אז האחוז המאומתים הוא בערך 5%, תעשה 50,000 בדיקות, יהיו לך 2,500 נדבקים, תעשה 100,000, יהיו לך... ואז גילו שזה פשוט לא נכון, שלצערנו, אם עד לפני כשבוע, שבועיים, סליחה, היו במדינת ישראל כ-40 ערים אדומות, היום אנחנו כבר מגיעים לאזור ה-80 ו-90 ערים אדומות, וואו. לפי אותו מודל רמזור. אז ככה אנחנו יכולים באמת להגיד שלצערנו, בגלל שאחוז החיוביים מסך הבדיקות כל הזמן עולה וכל הזמן גדל, אז התיאוריה הזאת היא לא נכונה. לצערנו הרב, נגיף הקורונה התפשט בצורה משמעותית מאוד. היום אנחנו עומדים על 533 חולים קשים, נכון לשעות הבוקר. זה מספר שפרופסור גמזו נקב בו, שנהיה בו עוד שבוע. אז כרגע המגפה פשוט נמצאת בהאצה, יחסית הרבה יותר תלולה ממה שהיא הייתה בחודש אוגוסט, שחודש אוגוסט עשינו שם קפיצה משמעותית, מי שזוכר, ממאות לאלפים, וכל הדברים הללו למעשה מכניסים אותנו לסגר, שאני מסייג ואומר, כרגע אושר 3 שבועות בדיוק עד אחרי שמחת תורה, גם בני גנץ וגם מסביבתו של שר הבריאות וראש הממשלה אומרים, ייתכן מאוד שזה יהיה ארוך מ3 שבועות. יתארך. ראש הממשלה צריך להגיד, גם מוושינגטון עושה כל העת בטיפול במשבר הקורונה, הוא נמצא בקשר עם הגורמים במדינת ישראל, וממשיכים עם ההתייעצויות, כמו שאמרת, ממשיכים לטפל במשבר. כן, ללא ספק, זה המשבר אולי הגדול בתולדות המדינה, וייתכן גם בעולם הגלובלי, ראש הממשלה עדיין מטפל בעניינים האלה גם מרחוק, שר הבריאות ופרופסור גמזו נמצאים בבידוד, גם הם מטפלים בזה, גם שר הביטחון שנערך כבר עם מערכת הביטחון לכך, צפוי לפרסם הודעה בשעה 18:00 סביב הנושא הזה, ככל הנראה אנחנו נראה צהל הרבה יותר מעורב גם בתקופת הסגר וגם... כל הזמן אומרים איך נקטע את שרשרת ההדבקות לאחר הסגר, מסגר ניצא עוד הפעם לבלגן אחד גדול, אז בסוגיה הזאת גם מערכת הביטחון צפויה להיכנס ולטפל. כולנו בתקווה ובתפילה שהציבור מצד אחד יהיה ממושמע, ומצד שני שבאמת מימי הסגר האלה נחזיר אורח חיים תקין. ראיתי עוד תמונות הלילה של מסיבות בירושלים בשוק.
חבל מאוד. חבל מאוד, וזה הצעירים, והצעירים גם מעבירים למשפחות שלהם ולמבוגרים, ואנחנו נכנסים ללופ אינסופי, חייבים לעצור את זה. עכשיו יש לו קמפיין דיגיטלי עלוב ומסוכן. אחריות אישית. אנחנו מתנגדים לסגר, אנשים מחליפים את תמונות הפרופיל שלהם, פשוט שערוריה, אנשים לא מבינים זה. אני עברתי דקה לפני שנכנסתי לשידור על דוח הנפטרים עד לראשון לספטמבר, שכידוע קפצנו בכמה מאות מאז, ואת פשוט רואה מגמה שככל שהזמן עבר, גיל הנפטרים יורד. עברתי אותו דבר על דוח החולים הקשים, גם שם הגילאים יורדים ויורדים. זה לא שחלילה האנשים המבוגרים לא זכאים לחיים, כולם זכאים לחיים בכל גיל, אבל כשאת נוברת בנתונים ואת רואה שהמחלות רקע, שתמיד הפחידו אותנו, שהם הסיבה שאולי בגללה הקורונה גרמה לתמותה, 71 אחוזים, שמתוכם 42 אחוז, זה יתר לחץ דם, והנותר זה סכרת. אלה עדיין לא מחלות רקע קטלניות, שמחלה שמדמים אותה לשפעת, אמורים לסיים את חייו של בן אדם. כלומר, לא להתאפס למונח הזה. ממש לא. טוב, אליל ביטון רוזן, תודה רבה, ואנחנו נמשיך להתקן, נקווה באמת שהציבור ישמע, זה כל כך חשוב להקפיד על הנחיות, באמת. תודה. בשמחה. אליאב בן ימין, שלום, אנחנו עוברים אליך. מנהל תיאום של משרד החוץ, שלום. שלום, צהריים טובים, יאללה. אתה היית חלק מכל האירוע הגדול הזה, נכון? אתה היית ממש ברגעים הקריטיים. לגמרי, גם ברגעים הקריטיים וגם כבר הרבה לפני. משרד החוץ כבר למעלה מ-20 שנה כבר מקיים קשרים, גם עם האמירויות וגם עם בחריין, וגם מדינות אחרות במרחב. אבל אין ספק שהשנים האחרונות רק העצימו את הפעילות, וראינו שם באמת שדעת הקהל שם וההנהגה, גם מלמטה, גם מלמעלה, כבר מוכנים ובשלים בעצם ליחסים הגלויים איתנו. מה קרה בנקודת הזמן הזו? מה קרה שהיום אנחנו יכולים ללחוץ ידיים ולחתום על כזה הסכם? תראי, הרי, אני חושב שזה שילוב של, נקרא לזה שהכוכבים, כל הכוכבים הסתדרו בשורה אחת. זה שילוב של אינטרסים, זה שילוב של דעת קהל שכבר מוכן לזה, זה שילוב של הכלכלה בשני המקומות, כבר מקיימים את הקשרים דה פקטו, גם אם זה היה כל פעם בדרך לא דרך, אבל הקשרים קיימים שם. אז כבר אמרו, יאללה, בואו כבר נעשה את זה. וכמובן, הפעילות האמריקאית והפלטנות האמריקאית שדחפה לזה, וצריך להגיד להם ולהוקיר להם תודה רבה לממשל האמריקאי, שמששוון בעצם את כל האירוע הזה. וההבנה שבעצם יש דברים יותר גדולים שמחברים בינינו לבין הדברים שמפרידים. ולקראת מה אנחנו הולכים? אז בעוד כמעט שעתיים אנחנו הולכים לחתום על ההסכמים. זה קצת מדורג מכיוון שעם האמירויות זה כבר מתקדם, זה הסכם שלם. עם בחריין זה כבר, זה כוונות. סוג של הצהרה. בדיוק. סוג של הצהרה, כינה את זה ראש הממשלה, הצהרה. בדיוק. והשלב הבא זה בעצם היישום של הדברים האלה. והיישום של הדברים האלה זה פתיחה של נציגויות דיפלומטיות שלנו שם, שלהם אצלנו. זה כלכלה, זה ביזנס, זה תיירות, זה קווים פיננסיים שאפשר לסחור בין הבנקים. והמדינות, והשלב בא מבחינת מדינות שיגיעו לאחר מכן, כלומר, איך הסכם עם האמירויות ועם בחריין משפיע על היחס של העולם הערבי לישראל ובכלל גם עם ארצות הברית? שאלה מצוינת, והתשובה היא שאנחנו רואים את זה באנגלית קוראים לזה ריפלינג אפקט, שבעצם מין תוצאה כזה שהרעיון הוא שבאמת כל המדינות באזור יבינו את התועלת שבעניין מצד אחד, ויבינו שהשד לא נורא כל כך מצד שני בקשרים עם ישראל, ובאמת שהתועלת היא רבה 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 לשיתוף פעולה אזורי, שזה לא רק אנחנו והאמירויות, זה לא רק אנחנו ובחריין, זה לא רק אנחנו וירדן, אלא באמת עובדים ביחד גם כדי לקדם את הדברים הטובים עם כל האתגרים שיש היום, ואלה דיבר עכשיו על הקורונה למשל, שזה משהו ש כל העולם שותף לו. אנחנו משתפים פעולה המון זמן כבר עם האמירתים בנושא מאבק בקורונה. אז גם פה. וכמובן, גם נגד כל הגורמים הקיצוניים באזור שלצערנו עדיין קיימים, ולא מוכנים לקבל את כלומר, אין ספק הזה. שגם כל המאבק עם איראן, אין ספק שגם הוא חלק מהחתירה הזו להסכם ולשלום. כשאמרתי שכל הכוכבים מסתדרים, כן. אז כן, זה חלק מהעניין. בראייה האסטרטגית שהדברים שבאמת חשובים, של מי זה המתונים, מי זה המדינות והעמים שרוצים בעצם להתקדם למקום הרבה יותר טוב לטובת הילדים שלנו, לעומת אלה שנשארים מאחור ורוצים רק להזיק ורק לפגע. תגיד, ברמה האישית, היית מעורב בשנים האחרונות, הדברים הבשילו טיפה לפני, התחילו ככה, המגעים הבשילו רק עכשיו, אתה היית מעורב בשנים האחרונות, ברמה האישית,
מה זה עבורך, אתה יודע, בתור מי שככה ראה את הכל קורה לנגד עיניו? אז יודעת, מצד אחד כדיפלומטים אנחנו צריכים להיזהר עם, עם הרגשות, כן. אבל מצד שני, כן, אי אפשר להתחמק מזה. זאת אומרת, הביקורים שהיו לי שם היו בכל מיני קונסטלציות וכל מיני דברים ופגישות, יודעת, מאחורי הדלתות הסגורות ובכל מיני מקומות אחרים. ופה פתאום זהו, כל מה שאנחנו עובדים עליו באמת לאורך שנים, וזה צוותים מדהימים שעבדו על זה לאורך השנים, וכולל אני כמובן ברמה האישית, שנהנים עכשיו מהפירות, לרגע הזה ייחלנו. אתה יודע, אני שומעת, אני לא יכולה לא להתייחס לעניין הזה. אני שומעת גם הערות שזה לא מרגש, וזה לא מספיק גדול, ומי צריך הסכם עם מדינות שאין לנו גבול איתן. אז עם כל הכבוד לאלה שאומרים את זה, והאמת שאני לא שומע את זה יותר מדי, זה מרגש, זה היסטורי ברמות שאי אפשר אפילו לתאר. תראי, הסכמי השלום הקודמים שלנו, גם עם מצרים, גם עם ירדן, אנחנו מדברים על 79, 94, ואופ, קופצים עכשיו כמעט, מה זה, 20 שנה, עד לאירוע הבא. ויש הבדל מאוד גדול ממה שקורה עכשיו, לבין מה שיש לנו גם היום עם מצרים וירדן. פה, כמו שאמרתי לפני כן, העובדה שעשינו את העבודה הזאת לאורך שנים של הבוטם-אפ, של העבודה של הכלכלה, חיבור של דעת הקהל, ואנחנו משקיעים המון במשרד החוץ, גם במדיה החברתית, ב-outreach, לדעת הקהל במפרץ, זה מה שנותן את ההבדל המאוד גדול והופך את זה באמת לאירוע היסטורי. אין לי מילה אחרת, אני יודע שזה נשמע פאתוס כזה גדול, אבל אין מילה אחרת להגדיר את זה. אנשי עסקים שעבדו, כבר עובדים עם האמירויות, מה יהיה שונה הפעם? הרי כבר אנחנו יודעים שיש עסקאות שנעשות וכו'. ההבדל הוא בכמה רמות. קודם כל, הווליום, זאת אומרת, כמות החברות שיכולות כמובן לפעול. ויש פה פוטנציאל אדיר לשני הכיוונים, זאת אומרת, גם אמירתים לכאן וגם ישראלים לשם. ומה שהיה עד היום, חברות ישראליות שרצו לסחור שם, לא יכלו לעשות את זה באופן ישיר, כי החוק המקומי שם היה בעצם נתון לחרם הערבי, משהו שהם בעצם הסתירו רק לפני שלושה שבועות כמחווה וכחלק מהתהליך הזה. אז חברות לא יכלו לסחור בתור חברות ישראליות, לא יכולה למצוא שם נטפים made in Israel, עד עכשיו. עכשיו כבר אפשר. בנקים יכולים לפתוח שם סניפים לצורך העניין. וכמובן, בנקים אמירתיים יכולים להגיע לפה, ואני לא מדבר בכלל על התיירות. גם סוכני התיירות, אבל גם התיירים כמוך וכמוני שיכולים לנסוע ולהגיע. מה התגובות שאתה שומע משם? מדהימות. זה פשוט, אי אפשר אפילו לתאר. אני קיבלתי שלשום מישהו שנסע בין אבו דאבי לדובאי, שם ברקע את התמונה, ככה, צילום וידאו של הבורג' חליפה, וברקע שירים ישראלים. וואו. אוקיי? זה מסוג הדברים. ותגובות של וואו, לרגע הזה חיכינו, למה לקח כל כך הרבה זמן? אנחנו רוצים לבוא לבקר אתכם, תבואו לבקר אותנו. זה ברמות האלה. אתה יכול להגיד לי, או לנסות ככה למקד אותי, למה הם כל כך רוצים שלום מדינת ישראל? אני חושב שהם מבינים את הערך המוסף, או הערכים המוספים הגדולים שיש בישראל, גם מבחינת הטכנולוגיה, הקדמה, הפתיחות, התרבות העתיקה והחדשה, מה שיש לנו להציע. המקומות הקדושים, גם אי אפשר להתעלם מזה, זה משהו שהוא מאוד חשוב להם, אנחנו אטרקציה עבורם גם בהקשר הזה. בהחלט יש גם את העניין של חיבור עם ארצות הברית, אנחנו מזוהים עם ארצות הברית, הם רוצים את החלק הזה. והם אומרים, די, בואו נפסיק לשחק משחקים. כמה הנושא הפלסטיני עולה בשיחות איתם? הוא אפילו לא הנושא העשירי. בשיחה. לא נעים לי להגיד, אבל כאילו שכן, אבל זה לא אישיו. זה בשיח שלי בוודאי שלא בנושאים כלכליים וגם לא בנושאים המדיניים. איראן זה הדבר הכי מרכזי, האיומים באזור. הנושא הפלסטיני הוא משהו שהם כמונו רוצים אגב לפתור, ורוצים לפתור את זה בדרך של שלום. אבל עובדה, זה לא מה שמעכב אותם ועיכב אותם לקראת ההסכם הזה. מדהים. אליאב בן ימין, מנהל תיאום של משרד החוץ. תודה רבה שהיית איתנו. תודה, יערה. פרסומות קצרות, חברים, אנחנו מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. חזרנו, חברים. קטע קצר מעודד מנשה שיצא היום לשמוע את הקולות שלכם. בואו נראה. שלום לך, שרה בק. אנחנו כאן בשוק הכרם בתל אביב. הולכים לשאול אחד-אחד. כמה שנספיק?
מה דעתם על השלום עם האמירויות ובחרן שכאן קורה בימים אלה היסטוריה בשידור חי? אנחנו נלך, נעשה פה משאל עם קצר. נשאל, נראה מה העם אומר. מה אומר על השלום הזה? הנה, זה מתחיל. שימי לב. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. נראה לי אלוהים אוהבת ביבי, מסדר לו את בחרן, שידר לו את האמירויות עם כל ה... זה בכל זאת משהו היסטוריה, לא? היסטורי. זה היסטורי, נחמד, אבל הייתי מעדיף שנעשה שלום עם עצמנו קודם, ואחרי זה נתפנה למראטים ולבחרנים. נראה לי זה הולך להעלות את הציירות, אני אראה פה כזה פורשים ו... בדיוק. כזה, מלא... תוכל לטוס אליהם. שירות, לואי ויטון, כזה מסתובב עם כל השולחן. שמחה? כן, ברור, מהמם, למה לא? מה, אתה בעד בחרן והאמירויות? לא. למה לא? כי אני חושב שזה סתם מיותר. משהו טוב, זה בסדר. טוב? כן, בסדר. אתה גאה, זה היסטוריה? לא, בסדר גמור. צריכים להיות קודם גדירת ערב בשלום. זה תקופה קצרה וזה נעבור אותה בעזרת השם. השלום זה נצחי. השלום זה שלום. אין מזה לברוח מזה. ואנחנו כולנו חיים בשביל השלום ורוצים שלום. לא רק עם דובאי, עם כל העולם אנחנו רוצים שלום. השלום הוא טוב, אבל בכיס הוא לא צורן לנו לכיס. טוב שיהיה שלום, כן, אבל שיהיה לנו גם כסף ללכת לבזבז שם. טוב, יהיה שלום. יהיה. שמח. שמח. גאה בממשלה. לא. אני אומר מה שעושה ביבי, ונצא לטענה, מלך לישון, אני סומך עליו. אז אתה אומר, לא חשוב, שלום, לא שלום, עם ביבי אני מבסוט. מאוד. אנחנו נחזיר לך את השידור, מיד נעשה עוד כמה רעיונות עם עוד אנשים, שנשמע דעתם מה הם אומרים על השלום עם בחרן ועם אמירויות, ועל היום ההיסטוריה הזה, עוד מעט, עוד כמה שאלות, אל תלכו לשום מקום. תודה לעודד מנשה, שלום לשר יובל שטיין, שר אנרגיה, שלום, הליכוד. שלום יערה, שנה טובה. שנה טובה. לכל היערות שבעולם. כן, טוב, יש עוד יערות. גם ביתי. כן. השר שטייניץ, בוא נשאל קודם כל על היום המרגש הזה, היום באמת היסטורי. אתה מכיר קצת מקרוב את הדברים. תשמעי, זה הישג בלתי רגיל למדינת ישראל, אבל זה הישג שבאופן חד משמעי מי שהביא אותו, את השלום הזה, זה מבצע אישי, כמעט אפשר לומר, של ראש הממשלה נתניהו. אני יודע שבשמאל לא יאהבו את זה, אבל שלא יתפלו אם נתניהו יהפוך למועמד לפרס נובל לשלום, ביחד אולי עם ראשי האמירויות וטראמפ. על פניו אין סיבה שלא. בהחלט. אני רוצה להגיד לך, אני ביקרתי פעם ראשונה באמירויות, באבו דאבי, ב-2015. אז הביקור היה חשאי. וואו. ואני לא אשכח שאני יורד מאחד המגדלים הגבוהים שם, איזו פגישה באחד מגורדי השחקים, ונתניהו מתקשר אליי, ושואל אותי מה נשמע, ואיך מתייחסים אליי, ואיך זה, זה. ואז הוא אומר לי, אני מדבר איתך לפני 5 שנים. מדהים. נתניהו אומר לי, אני עובד על זה, שתוך כמה שנים נוכל לבוא לביקורים רשמיים, כולל אני כראש ממשלה, עם דגל ישראל האמירויות, ויהיה לנו הסכם שלום. האמנת אז? עם כל החשאיות מסביבך וכל מה שקורה? ידעתי שזה רציני, כי שמעתי גם האמירתים כמה דברים על הקשר שלהם עם ישראל, עם המוסד, עם החשש שלהם מאיראן כמובן, אבל באמת זה ממש רווח וברכה ושלום וכלכלה וחיזוק הציר האנטי-איראני, כל הדברים הטובים שישראל יכולה רק לצפות להם. בואי נדבר למשל על תחום האנרגיה, תחום שאתה באמת מוביל אותו במדינת ישראל. מה זה ישפיע על התחום הזה מבחינת ההסכמים עם בחרן והאמירויות? תראי, קודם כל אנחנו כבר, כפי שידוע לך, הקמתי ביחד עם שר האנרגיה המצרי, טארק אל מולה, את פורום הגז האזורי בקהיר, שישראל ומצרים הם המקימות שלו, והצטרפו אליו יוון וקפריסין, ירדן והרשות הפלסטינית, איטליה וצרפת עכשיו ביקשה להיכנס. אז כבר יש פה התחלה של שיתוף פעולה אזורי. אנחנו מייצאים גז לירדן ומצרים, ב-30 מיליארד דולר נחתמו הסכמים. מדהים. שימי לב לסכום, 30 מיליארד דולר. שיתוף הפעולה הכי גדול אי פעם. מדהים. מאז הסכמי השלום. אני יכול להגיד לך שכבר, אני לא אפרט, יש לנו מגעים, גם עם האיחוד האמירויות וגם עם בחרן, על שיתוף פעולה בתחום האנרגיה. ידידי שר האנרגיה האמריקאי דן בוריית, הוא גם מסייע בידי להרחיב את שיתוף הפעולה האזורי. מהאמירויות אני בעיקר מצפה בכלל, וגם בתחום האנרגיה, להשקעות בישראל. האמירויות זה מעצמת השקעות. הם מתכוונים, ככל שידוע לי, להשקיע פה גם בתחום האנרגיה, מחקר ופיתוח. מה יש להם לחפש פה? בוא נשאל הכי פשוט, מה יש להם לחפש פה? המון דברים.
הם מאוד מעוניינים להתקדם בתחום היעילות האנרגטית, בתחום הגנת הסייבר, על מתקני אנרגיה, על מתקני גז ונפט, על תחנות כוח. הם חשופים לאיראן, הם חוששים מאיראן. אנחנו הכי טובים בעולם בתחום הזה, בתחום הספציפי של הגנת סייבר למערך האנרגיה. יש לנו מרכז ייחודי מסוגו בעולם שמתמחה בהגנת סייבר למתקני אנרגיה. הם רוצים להשתתף איתנו ולהשקיע כאן בתחום האנרגיה המתחדשת, אנרגיה סולארית. יש להם שטחים עצומים, הם רוצים גם את זה. בתחום של מכוניות חשמליות, של אגירת חשמל, של מנועים ממניים, שאפשר לייצר את הממן גם מאנרגיית שמש וגם מגז טבעי. המון המון תחומים. ואני אומר רק חלק מהדברים, יש עוד דברים שאני בטוח שיעלו על הפרק. והמדינות הבאות בכל זאת, אם כבר התחלנו ככה... להערכתי. כן. ואני מתייחס לאחות שלך ברצינות בעניין הזה. להערכתי, מעבר לאיחוד האמירויות ובחריין, היחסים עם אומן משתפרים מאוד, ראש הממשלה ביקר שם ביקור רשמי. נכון. היחסים עם קטר, שהיא מדינה שונה, גם יש שיתוף פעולה, מרוקו, סודן, וכמובן, כפי שאנחנו רואים, יש גם שיפור עצום ביחסים עם סעודיה. זה עדיין לא יחסים הסכם שלום מלא, אבל העובדה שפעם ראשונה אנחנו יכולים לטוס מעל סעודיה, להודו, לסין, לתאילנד, וגם משם חזרה, זה פריצת דרך מהותית, משמעותית, שדרך אגב היא חשובה מבחינה אסטרטגית, כי היא גם מקטינה את התלות שלנו בנתיב הצפוני, שעובר מעל טורקיה. עכשיו כן. יש לנו שני נתיבים למזרח. נתיב צפוני מעל טורקיה ורוסיה, נתיב דרומי מעל סעודיה, האוקיינוס ההודי והודו. תראה, אבל בכל זאת אני שומעת כאן בישראל קצת התמרמרויות מכל מיני גורמים, בוא נגיד ככה, גם בציבור, גם בתקשורת הישראלית. אפילו מפגינים עכשיו ממש ליד הבית הלבן שמתנגדים להסכם. תשמעי... אגב, הם קראו להם פעם מחנה השלום, אתה מכיר את זה מקרוב. כן, זה בעיניי הזוי. ובאמת זה מחזה ש... שקשה להאמין. ראיתי גם מפגינים שהם כמעט כולם אנשי שמאל, אם לא כולם, כן. מנסים למנוע מראש הממשלה לצאת לחתום, כאילו לחסום את דרכו, לחתום על הסכם שלום, היסטורי. ההסכם השלישי, הסכם השלום, עד איפה השנאה לנתניהו ולליכוד ולמחנה הלאומי בכלל יכולה להגיע, שמנסים... לגמד את ההישג, מנסים לטרפד את הסכם החתימה, מנסים לטעון שנתניהו צריך להישאר בבית. כן? קודם הם רוצים לסלק אותו מבלפור, אחר כך אומרים הוא צריך להישאר בבלפור, ולהנהיג את העם, ולא לנסוע לחתום על הסכם שלום. זה... אתה יודע שיש אנשים באירופה ובארצות הברית שקוראים לנתניהו לך הביתה. הם שם והוא בירושלים. כן, זה גם שבירת מוסכמות, תמיד היה כלל נהוג בישראל. שאת הוויכוחים הפנימיים, אפילו שברור ששומעים על זה גם בחוץ, אבל את הוויכוחים מנהלים בבית, גם בכנסת, גם בין המפלגות, גם בין המחנות הפוליטיים, ולא בחוץ לארץ. זה שהיום יש גם מפגינים של השמאל, שמפגינים נגד ראש ממשלת ישראל במקומות שונים, זה לא הפגנות גדולות, אבל זה גם שבירת כללים, שבירת מוסכמות. יש פה אנשים שלא אכפת להם שישראל תידרדר לאנרכיה, שלא יהיה פה ממשל בכלל, שלא תהיה פה שום ממשלה יציבה, והעיקר שנתניהו והליכוד... אבל תשמע, יש להם גב בתקשורת הישראלית, אני קוראת את המאמרים, אני קוראת את ההערות, יש להם גב בתקשורת הישראלית שמקטינה את ההישג, מבחינת הרבה עיתונאים בישראל, שהם משפיעים על דעת הקהל, אין מה להגיד. את צודקת 100%. אנחנו ראינו את זה בשני נימוקים מופרכים לחלוטין. אחד, כאילו ניסו גם להתעלות, איך להקטין את ההישג. בכל זאת, זה הישג היסטורי, כל העולם מדבר על זה. זה גם מבחינה כלכלית יהיה שלום הרבה יותר משמעותי מהשלום עם מצרים וירדן. כי איחוד האמירויות מצהירה שהיא רוצה יחסים כלכליים מלאים עם ישראל, ומעוניינת להשקיע בישראל עשרות מיליארדי דולרים. זה חשוב מאוד. אז איך מגמדים? בתירוצים מגוחכים. אחד, שארצות הברית מוכרת F-35 לאיחוד האמירויות. לא יהיה? לא, אני משוכנע שכן יהיה. אבל ארצות הברית תמיד מכרה את מה שהיא רצתה בסוף למדינות ערב, גם שאנחנו הסתייגנו. אני רוצה להגיד לך... זאת אומרת, נתניהו מסתייג בארצות הברית... והיא תפצה אותנו, ותשמור על היתרון האיכותי שלנו. אנחנו התנגדנו בזמנו ל-F-16 למצרים, מכרו למצרים F-16. התנגדנו ל-F-16 הכי מתקדם בעולם לאמירויות. ארצות הברית מכרה להם בלוק 60, זה יותר מתקדם מה שיש לחיל האוויר שלנו. התנגדנו ל-F-15 ומטוסי אוואקס בסעודיה.
יש F-15 שנמצאים בשדה התעופה טבוק 150 קילומטר מאילת. ל-F-35 בכלל אין טווח פעולה מהאמירויות לישראל. הוא צריך שני תדלוקים, הלוך וחזור. אבל איך אתה מסביר את זה שארצות הברית, החברה הטובה ביותר שלנו, עושה את המהלכים הללו? תמיד עשתה. כבר עשרות שנים ארצות הברית מוכרת את מיטב הציוד לסעודיה, לאמירויות, מאז הסכם השלום מצרים, גם למצרים. ישראל תמיד מחתה וקיבלה איזשהם פיצויים, איזשהם יתרונות טכנולוגיים, מודיעיניים, סוגים חדשים של מערכות נשק שעדיין לא מכרו להם. תמיד אנחנו קיבלנו ראשונים את ה-F-15, אבל 15 שנים אחר כך, או 15 קיבלה סעודיה. אנחנו קיבלנו ראשונים את ה-F-16, אבל אחר כך קיבלו מצרים והאמירויות. אנחנו קיבלנו ראשונים את ה-F-35, אני יוצא מתוך הערכה שהם יקבלו, ואנחנו נקבל פיצוי שישמור על היתרון שלנו. דרך אגב, אמרתי כבר, ה-F-35 באמירויות, יש לו טווח לאיראן, מול איראן, לא מולנו. הנימוק השני, נימוק מגוחך להפליא גם כן, ששמעתי בימים האחרונים, אומרים לי, אבל לא הייתה מלחמה עם האמירויות. כן, אין לנו גבול איתם. כן, אמרתי, אני לא זוכר, גם עם ירדן מאז 67, לא היה שום מלחמה. להפך, היה תאום ביטחוני. ושרבין חתם על הסכם עם שלום עם ירדן, אחרי איזה 30 שנים של אין מלחמה, אף אחד לא גימד את זה ואמר, אבל 30 שנה כבר אין מלחמה עם ירדן, יש אפילו תאום ביטחוני. באמת מנסים לגמד, אבל מי שמנסה לגמד את ההישג ההיסטורי... יכול להיות שמי שמנסה לגמד, יכול להיות שמי שמנסה לגמד עדיין שם את במרכז את הפלסטינים, במקום להבין שהבעיה הגדולה של מדינת ישראל זה איראן, יכול להיות, אני מעלה ככה השערה. את יותר מדי נדיבה. אני חושב שיש גם כאלה, אבל אני חושב רוב אלה שמנסים לגמד, לא מנסים לגמד בגלל שהם מצטערים על הפלסטינים. כן, אלא בגלל שקשה להם לבלוע את העובדה שהישג כזה, בתחום שתמיד רשום על שמם, כאילו, השלום, נזקף לזכותו של נתניהו ושל ממשלה בראשות הליכוד. טוב, בוא נגיד מילה גם על כל מה ש... תראה, מה שקורה עם הגז, הרי אתם נאבקתם מספר שנים, כדי שבסוף הגז יצא מהאדמה, ויש יש קשר עמוק להסכם הזה גם לכל מה שקורה עם הגז. ועדיין היה חשש שהגז לא יצא מהאדמה בגלל גורמים אחרים בפוליטיקה הישראלית. תראי, זה מדהים. כשנכנסתי לתפקידי כשר אנרגיה, היו הפגנות של ארגונים ירוקים וארגוני שמאל, למה אני לא מביא את הגז להחליף את הפחם, שבאמת מזהם את האוויר והורג את הריאות שלנו ואת החיים שלנו בחדרה ובאשקלון. שעשיתי מאמץ אדיר, עשיתי את מתווה הגז, והצלחתי לפתח את מאגרי הגז, את לוויתן וקרישתנין, ולהוציא את הגז מהים, ולהתחיל להחליף את הפחם ולהוריד זיהום האוויר, אז מפגינים גם נגד הגז. זה אבסורד. בכלל, בימים האחרונים אנחנו רואים עוד אבסורד. עד היום הגיעו לישראל רק חברות אנרגיה קטנות. הגדולות, כמו אקסון מובייל, שברון, קונקו פיליפס האמריקאיות, או בריטיש פטרוליום, או טוטל הצרפתית, לא באו לכאן. למה? כי בתחום הזה החרם הערבי עדיין שיחק תפקיד. כי העסקים בסעודיה, בקווייט, במפרציות, בלוב, בעיראק, אפילו באיראן... מבחינת אנרגיה הם עדיין הרבה יותר גדולים איתם. כלומר, הכניסה של שברון קשורה קשר הדוק להסכמים עם העולם הערבי. בהחלט. היא, לדעתי, היא תפשרה על ידי פורום הגז בקהיר. היא עוד סימן לכך שהחרם הערבי על ישראל נשבר, וזה שסוף סוף שברון הגיע לפה, אני אגיד לך מה אמרו באסיאן טיימס, הכותרת הראשית הייתה, סוף החרם על ישראל. חברת אנרגיה... אבל, בימים האחרונים לצערי, גם מיקי חיימוביץ', יושבת ראש ועדת הפנים של הכנסת, מטעם הקואליציה, וגם גילה גמליאל, מהליכוד, מביאים פתאום איזו התנגדות לכניסה של שברון לארץ. אתמול במועצת הנפט, הנציגים של המשרד להגנת הסביבה הצביעו נגד. עכשיו תראי, זה אבסורד. תראי, זה אבסורד. זה לא נתפס. שנובל פיתחה, שנובל... אבל אני משווה אתכם בקואליציה, תקשיבי, אדוני השר, אני רוצה להראות לך את האבסורד. גילה גמליאל היא שרה בממשלת הליכוד. באמת נדהמתי. נדהמתי. אחרי רק לפני כמה שנים, אלה שהתנגדו להסדת הגז בחוף דור, אמרו שנובל אנרג'י חברה קטנה מדי. אין לה מספיק ניסיון עולמי, אי אפשר לסמוך עליה. גם אין לה מספיק גב כלכלי, אם יקרה איזו תקלה או עם משהו, ויצטרכו לשלם פיצויים. באה שברון, חברת ענק אמריקאיות שעובדת ב-180 מדינות בעולם, פתאום גם זה לא בסדר. עכשיו אני רוצה להגיד לך, בכלל המחשבה שישראל תמנע מיזוג בין שתי חברות אמריקאיות, שברון, שעובדת ב-180 מדינות, בקנדה, בבריטניה, בהולנד, באוסטרליה, שם אין בעיות. רק בישראל פתאום יש התנגדות. תתמזג עם נובל אנרג'י.
שאנחנו בישראל נטיל וטו על עסקת מיזוג בין שתי חברת ענק וחברה יותר קטנה. תארי לך שהיו עושים לנו את זה. שהיה דיון למשל באיזה פרלמנט, בפרלמנט הבריטי, למנוע מטבע לעשות עסקים בבריטניה, בגלל שיש נגדה משפט בארצות הברית. זה נראה לך אפשרי? זה נראה לך רציונלי? אז אני שואלת אותך, קודם כל השרה גמליאל היא בתוך הליכוד, והשותפה בקואליציה, מיקי חיימוביץ'. אני באמת לא מבין את העניין הזה. אנחנו שנים מנסים לשכנע את הממשל בוושינגטון ללחוץ על הענקיות האמריקאיות, לא רק על החברות הקטנות. נובל באה לפה כי אין לה עסקים בעולם הערבי כמעט. קצת במצרים, אבל לא בסעודיה, לא באיראן, לא במפרציות. חברה קטנה. אנחנו שנים מנסים גם להשפיע על החברות האלה, על הענקיות בארצות הברית ואירופה, ענקיות האנרגיה, וגם אפילו על הממשל האמריקאי, לשכנע אותם, להשקיע בישראל, לא להחרים את ישראל. סוף סוף בא השברון, ענקית עולמית. אז אני אומרת שוב, תפנו לשותפים שלכם בתוך הקואליציה. תשמעי, יש פה לפעמים פופוליזם זול, חסר בסיס. האבסורד הוא ששברון, אין שום בעיה שהיא עובדת בהולנד, בקנדה, בבריטניה, בגרמניה, ביפן, באוסטרליה. אבל כאן בישראל מישהו חושב שאנחנו נטיל על זה וטו? תגיד, בכיס הישראלי, האזרח הישראלי, מתי רואה את התוצרים האלה בכיס? את היחסים כמו שאמרת עם ירדן ומצרים, ועכשיו שברון שנכנסת. תראי, ירדן ומצרים יש כבר הסכמים על 30 מיליארד דולר. כן. כל ההכנסות מהגז, שני שליש בערך, מעל 60% מגיע לכיס שלנו. עד היום, השנה למשל, ההכנסות, בגלל שגם המחירים ירדו, עוד לפני הקורונה וגם בעקבות הקורונה, ההכנסות מהגז, מכל המיסים, יש פה כמה סוגי מיסים, תמלוגים, מס חברות ומס שישינסקי, שיתחיל להיכנס רק בחודשים הקרובים, יגיעו ל-2-3 מיליארד שקל. אבל בעוד 4-5 שנים, ב-2024, אנחנו כבר צופים שהסכום השנתי יהיה 20-30 מיליארד שקל. אבל זה לא הכל. עצם העובדה שאנחנו משתמשים בגז במקום נפט ופחם, כבר אפשרה להוריד ביותר מחצי, ביותר מ-50% את זיהום האוויר מתחנות הכוח בכל הארץ. כבר גרמה להוזלה מסוימת במחירי החשמל. כבר גרמה להוזלה בעלויות האנרגיה לתעשייה שלנו. לא מספיק, כבוד השר, לא מספיק. מחירי החשמל עדיין גבוהים, לא מספיק. מחירי החשמל בישראל הם מהנמוכים ביותר במערב. באירופה אני חושב שרק בשתי מדינות המחירים יותר זולים, ב-40 מדינות הם יותר יקרים, והם ימשיכו לרדת. אנחנו פה, אבל מה שלא פחות חשוב בעיניי, שאני שר האנרגיה הראשון בתולדות ישראל, שבתקופתו הזיהום, זיהום האוויר שאנחנו נושמים, זה הבריאות שלנו, של הילדים שלנו, ירד כבר בקרוב ל-60%, והוא הולך לרדת ב-95% לפי התוכניות שכבר אישרתי. סיום השימוש בפחם, סגירת התחנות הפחמיות בחדרה ואשקלון, סיום השימוש בסולר ומזות, תוך 4 שנים, החשמל בישראל יהיה מבוסס רק על גז טבעי ואנרגיית שמש. מדהים. אלה שתי אנרגיות מאוד מאוד נקיות. מדהים. ובנוסף לכך, אנחנו מרוויחים רווח גיאו-אסטרטגי עצום. אירופה מגדירה אותנו כשותף, כפרטנר חיוני בתחום האנרגיה. מצרים וירדן קונות מאיתנו גז טבעי. ועכשיו, אני חושב שנפתח הפתח גם לשיתוף פעולה עם מדינות ערביות אחרות בתחום האנרגיה. אנחנו חלק מהמזרח התיכון, אנחנו פעם ראשונה בהיסטוריה שלנו מוכרים עשרות מיליארדי דולרים למדינות ערב מוצרי אנרגיה, ובעיקר אנחנו מוזילים עלויות, מורידים זיהום אוויר, ומקבלים כרגע מיליארדים, בעתיד עשרות מיליארדים הכנסות ממשאבי הטבע שלנו. טוב, בוא נגיד בכל זאת מילה, משבר הקורונה זה באמת מעסיק אותנו מאוד, ויש סיבה לכך. האזרחים לא נהנים לממשלת ישראל, לא נהנים להנחיות. לצערי, אני אומרת את זה, הערב שוב ראיתי מסיבה בירושלים. יש איזשהו, להערכתך, איזשהו משבר אמון, מה שאנחנו רואים כרגע? קודם כל, יש לא רק אצלנו. בחלק גדול ממדינות המערב, גם בארצות הברית, גם בגרמניה אפילו, גם בספרד, יש איזה חוסר אמון ומחאה. דרך אגב, זו תופעה ידועה מבחינה היסטורית, שיש מגפות, תמיד האמון הציבור בממשל מתערער. ואנחנו רואים את זה גם... סגר זה הפתרון הנכון לדעתך? סגר זה הפתרון היחידי האפשרי. אני הרי כבר לפני חודשיים אמרתי, שעברנו את ה-500 נדבקים ליום, אמרתי, אין מנוס מסגר ומוטב מוקדם מה שמאוחר. לשמחתי, בשבועות האחרונים
ידידיי השרים שהתנגדו לי לפני חודשיים, שלא הבינו את זה, שאמרו, לא, עוד אפשר להסתדר בלי זה. וגם ידידיי הרופאים והמומחים במשרד הבריאות, נפל להם האסימון. יערה, אני רוצה ברשותך שהציבור יבין מה חומרת האיום בפנינו. כן. צריך להבין את המספרים. 5,000 נדבקים ליום, שזה החדשה הטריה מהיום, זה 1,750,000 חולים בשנה. כמעט 2,000,000 חולים בשנה. זה ב-20% מהם הופכים לנכים אחר כך, בריאות, בלב, במוח. זה אומר 300,000-400,000 נכים לכל החיים, בערך 20,000-30,000 מתים. אלה המספרים שהגענו אליהם. אנחנו עוד לא רואים את זה כי אנחנו בהתחלה, אבל אם חלילה וחס, אפילו אם זה לא יעלה מעבר ל-4,000-5,000, אבל נשאר כך שנה שלמה, זה כמעט 2,000,000 חולים, זה 300,000-400,000 נכים ברמה כזו או אחרת, עם בעיות בריאות לכל החיים שלהם, זה כמה עשרות אלפי מתים, זה ישראל מדינה אדומה, זה שאין טיסות לישראל, כמעט בכלל. כן. זה מסוכן מבחינה כלכלית, זה ישבור את הכלכלה שלנו. ולכן חשוב מאוד להוריד את התחלואה מיד, לחזור להיות מדינה ירוקה, אחרת הכלכלה היצרנית, ההייטק, התעשיות, התשתיות, תתרסק. אתה לא יכול להיות מנותק מהעולם ליותר מכמה חודשים, השר יובל שטיין, ולהיות כלכלה מתקדמת. השר יובל שטיין, תודה שהגעת לאולפן, ושתהיה שנה טובה. שנה טובה לכל עם ישראל ולכל היערות. תודה רבה. חן חן. פרסומות קצרות, חברים, ואנחנו מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. חזרנו לפני סיום כתבה מיוחדת שהכנו כאן בערוץ 20 על מסלול השלום שעובר את מדינת ישראל. אחרינו, המשדר המיוחד נמשך, שמעון ריקלין וינון מגל יהיו כאן באולפן, וכמובן הטקס המיוחד מוושינגטון. הנה הכתבה. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.